פרשת וישב, פרק ל"ז. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה היה רועה את אחיו בצון, והוא נער את בני וילהה ואת בני זלפה נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו, ולא יאכלו דברו לשלום. ויחלום יוסף חלום, ויגד לאחיו, ויוסיפו עוד שנא אותו. ויאמר עליהם, שמעו נא החלום הזה אשר חלמתי. והנה אנחנו מאלמים אלומים בתוך השדה, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם ותשתחוונה לאלומתי. ויאמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו. ויוסיפו עוד שנא אותו על חלומותיו ועל דבריו. ויחלום עוד חלום אחר, ויספר אותו לאחיו, ויאמר, הנה חלמתי חלום עוד, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. ויספר אל אבי ואל אחיו, ויגער בו אבי, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? הבוא נבוא אני ואמך ואחיך להשתחוות לך ארצה. ויקנאו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. וילכו אחיו לרעות את צאן אביהם בשכם. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רועים בשכם, לך ואשלחך עליהם. ויאמר לו, הנני. ויאמר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, והשיבני דבר, וישלחהו מעמק חברון, ויבוא שכמה. וימצאהו איש, והנה טועה בשדה, וישאלהו האיש לאמור, מה תבקש? ויאמר, את אחי אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רועים? ויאמר האיש, נסעו מזה, כי שמעתי אומרים, נלך דותיינה. וילך יוסף אחר אחיו, וימצאם בדותן. ויראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב עליהם, ויתנכלו אותו להמיתו. ויאמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות הלזה בא, ועתה לכו ונהרגהו, ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו, חיה רעה אכלתהו, ונראה מה יהיו חלומותיו. וישמע ראובן ויצילהו מידם, ויאמר לא נקנו נפש. ויאמר עליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. ויהי כאשר בא יוסף אל אחיו, ויפשיטו את יוסף את כותונתו, את כתונת הפסים אשר עליו. ויקחוהו וישליחו אותו הבורה, והבור ריק, אין בו מים. וישבו לאכול לחם, ויסעו עיניהם ויראו, והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד. וגמליהם נושאים נכות וצירי ולות, הולכים להוריד מצרימה. ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידנו אל תהיבו, כי אחינו בשרנו הוא. וישמעו אחיו. ויעברו אנשים מדיינים סוחרים, וימשכו ויעלו את יוסף מן הבור, וימכרו את יוסף לישמעאלים בעשרים כסף,
ויביאו את יוסף מצרימה. וישוב ראובן אל הבור, והנה אין יוסף בבור, ויקרע את בגדיו. וישוב אל אחיו ויאמר, הילד איננו, ואני, אנה אני בא. ויקחו את כתונת יוסף, וישחטו שעיר עזים, ויתבלו את הכתונת בדם, וישלחו את כתונת הפסים, ויביאו אל אביהם, ויאמרו, זאת מצאנו, הקרנה, הכתונת בנך היא אם לא. ויקירה, ויאמר, כתונת בני, חיה רעה אכלת הוא, טרוף טורף יוסף. ויקרע יעקב שמלותיו, ויישם שק במותניו, ויתאבל על בנו ימים רבים. ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להתנחם, ויאמר, כי ארד אל בני אבל שאולה, ויבק אותו אביו. והמדנים מכרו אותו אל מצרים לפוטיפר סריס פרעו, שר הטבחים.